עם עניבות משוגעות. אוקיי. אתה יודע לקשור עניבה? יודע לקשור עניבה. יואו. אתה יודע לקשור עניבה? עם צ'אט GPT אני שואל. כן, רק עם זה. בוא נעשה, אתה יכול להראות לי איך עושים? איך עושים? איך עושים? אני רוצה גם. סבבה. אני אגיד לך למה אני רוצה, כי אני רוצה שנעשה תחרות קשירת עניבות. למה? למה? למה לא? לא יודע. את לוקחת כן. את החלק הרחב יותר, את עושה אותו טיפה יותר ארוך, סבבה? אוקיי. תגיד לאט, אני רושם פשוט. כן. וקושרים. מעבירה מעל? לא, את כבר לא טוב. מה הבעיה? זה מצוין. חלק זה הפוך. עכשיו את לוקחת, מעבירה מתחת, מסובבת. רגע. מלמטה. מלמטה. ואז מעבירה, משחילה. יפה מאוד, מיכל. וואו, אולי תעזרי שם לניסים לבנות את המשך בית הצדף, יש לך ידיים כל כך טובות. זה ממש יפה. וואו, שלך יצא גם בסדר. לגמרי. שלך היה בסדר. תראו. טוב, למזל אני לא צריכה, אבל זה יפה לך, פרידה קלו. בגדול זה עניבות באמת באמת יפהפיות. אני באמת אהבתי את הפאקמן ספציפית. מאיפה הם הגיעו? טוב ששאלת. זה נקרא חנות שקוראים לה אלקום עיצובים. חדשה לחלוטין שמצאת, לא חדשה, אני חדשה בשבילי. הם עושים כי היום אפשר להדפיס כל דבר על שום דבר. שים לב, שהיא מנוהלת החנות הזאת על ידי שני גברים, בני 78 ו-79. וואו. ואתמול ביקשתי, באמת, עוד מעט תראו, רוני ואלכס, הם פשוט... זה לא יאמן שהם כמעט 80, זה מדהים. בקצור, אפשר להשיג את העניבות מהאתר, אבל מרמלדה מרקט, שם הם מוכרים את זה. ויש באמת כל מיני דברים יפים, תבחר את הכי יפה בעיניך. יש שם אופרה, ויש שם צ'רלי צ'פלין, וגם קצת כזה ליום אהבה. אני ואשתי חיינו באושר 20 שנה ואז נפגשנו. כל מיני כאלה. הנה, זה שלך. אני ואשתי חיינו באושר 20 שנה ואז נפגשנו. זה גדול.